טוב, איש חברים, בואו איתנו לסרטון ראשון בערוץ של סטיר דמויות. עכשיו אנחנו כאן בסטיר דמויות, ואני רוצה להראות לכם משהו ממש נדיר. אין לי פה כלום בבסיס. ועכשיו אני רוצה... זה כי אנחנו בשרת פרטי. תראו את הבסיס האמיתי שלה. אני קניתי לה את זה ברובקס, ותראו כמה רובקס בזבזתי. מה נקנה? אני לא יודעת. גם יש איבנט. אין לך מקום בבייס. הכל הבייס שלך לקי בלוקים. איפה הבייס שלי בכלל? הבייס רימבו. הנה, בואו תראו את הבייס שלי. תראו הכל פה ריינבו. ואתם רוצים לפתוח את זה עכשיו? יאללה, בואו נפתח. בואו נפתח אחד. מסתובב. שלא נראה מה יצא. זה הפתעה. בואו נראה. מה יצא? גרוע. בואו נקרוא אותו. גרוע מצא. בואו נפתח אותו. בואו נפתח אותו. ונלך. תראו כמה איבנטים. וואו. בואו נסתובב. וואי, מה זה? צריך 2 טורטוגיני ומכה. חברים, מי שמדבר פה זה הצלם. כן. במקרה, מי שקנה לי את כל זה. נכון. אני מי שקנה לה את כל הלקי בלוקים. בסדר. פתח את זה. כאילו, הלקי בלוקים של ריינבו יצא לנו באיבנט, כי אי אפשר לקנות לקי בלוקים ריינבו אם אתם יודעים. זה יצא לנו באיבנט. וקנינו. לא קנינו. כן, קנינו מהפס. וואי, איזה מעצבן זה. תקשיבו, חברים. אנחנו עכשיו עולים למעלה, עוד לא סיימנו את הריינבו. כן. עוד לא סיימנו את הריינבו. נפתח אותם בסוף. כן, ממש טובים, כאילו. כן, הכי טובים. שיש לנו בבייס, נראה לי. יש לי גם לבה. איניאנג. כחול נראה לי. כן, זה כחול. יס. נראה לי למעלה. פה יש לי סגול. נפתח את הסגול. טרטגיניז. טורטוגיניז עושה מעצבן אותי. קודם כל. עכשיו בואו נצא, נראה לי פה. אני לא טובה במחשב, אז לא להאשים. אפילו אתה יכול לומר להם. אני לא טובה במחשב, ממש לא. אני אתן לך שנה להיות בכלא, להיות במחשב קצת. נפתח גם אותו. אין סיכוי שפה שבשתיהם יצא טורטוגיני. או לפחות באחד לא יצא טורטוגיני. אוקיי, עוד ספוץ יצא לי, זה לא כזה נדיר. אבל בשני יאנג יצא טורטוגיני. בהכי טוב! יצא טורטוגיני, הייתם מאמינים? אל תמכרי אותו כי זה עניין. זה כאילו נדיר. אני גם לא מבינה כל כך בסטיל בלו. זה המוטציה הנדירה. לא נראות. נראה מה יוצא לנו. לעצום עיניים כולם, לעצום. טורטוגיני. טורטוגיני, אני לא אמכור אותו כי זה לבה. המוטציה, אמור, תמיד תתייחסי למוטציות, לא לבנירות. זה מוטציה. למשל לבה. זה מוטציה, תתייחסי למוטציה. אז אני לא אמכור. אל תתייחסי לבנירות, למוטציה. תקשיב, אם בשלושת אלה... אתם יודעים שגם אנחנו כאילו קנינו את הלקי בלוק הזה מזמן ושמרנו אותו בשביל סרטון הזה. והלבה ממש נדיר, זה למה לא מכרנו אותו, כי אי אפשר להשיג יותר לבה, ואמור יאללה תתחילי לפתוח. אם יוצא לי בשלושת אלה אותו דבר, זה וואו. אם יוצא בשלושת אלה אותו דבר, אני קונה לך עוד סיקרט לקי בלוק. לא. אם יוצא לי בשלושת אלה אותו דבר,
את הכי נדיר שיצא לי בכל הסיקרט. אם יוצא לך בחמש האלה לסיקרט קומבינציונה, מתוך החמש האלה, אחד לסיקרט קומבינציונה, אני משלים לך עוד פעם את כל הבייס. עסקה. לא, מה אתה מבין? אם יוצא בשלושת... רגע. סורי. אם יוצא בשלושת אלה אותו דבר, אני מוכרת את הכי נדיר מקובל שלי לכם. מוכרת אותו לכם. בוא נראה אם יצא לי אותו דבר. תורמת אותו. כן, תורמת אותו לאחד מכם. אמור, אני מחליט על זה כי אני קניתי על זה ברובקס. אבל אם הצופה הכי טוב שלנו יגיב עכשיו לסיקרט קומבינציונה וישים לייק וסאב, אחד מכם יקבל את זה. יצא לי אותו ספוט. אבל זה בריימבו, אל תמכרי גם את הטורטוגיני כי זה קצת ריימבו. זה לא שיהיה לנו ריימבו קצת בבייס. לא יצא לי פה אותו דבר. אבל אם למעלה כל הרביעייה יוצאת לי דברים נדירים, אז אני גם מוכרת את הנדיר. אני אמכור לכם את האוטות ספוט הזה. את מוכרת להם את הפוטות ספוט ואת השתי טורטוגיני וסיקרט לקי בלוק אחד שאני קונה להם. את לא מוכרת להם סיקרט לקי בלוק, אני קונה להם בבייס. כן. הם נכנסים אליי ואני קונה להם סיקרט לקי בלוק. רק אם יצא לי למעלה דברים טובים. לא רק אם יצא לך למעלה, גם בלי כלום. אני קונה להם סיקרט לקי בלוק, נכנס אליהם לבייס, מקבלים. טורטוגיני, אוטות ספוט, טורקודיני, אוטות ספוט. אוקיי, התחיל להיות לי מזל, התחיל לתת לי מלא אוטות ספוט. אוטות ספוט זה לא כל כך. נשאר רק את המיאו ואת סטרוברי אלפנט. אז אני רוצה למכור. אבל חברים, אל תדאגו, לא יצא לנו מיאול וסטרוברי אלפנט. זה האיבנט. אוי, אני מוכרת אותו. אני מוכרת אחד מפה. מהר. את לא צריכה למכור, יש לך מקום. איפה? למטה. אבל הוא כבר עבר נראה לי. תקשיב, למטה יש לי מלא דברים טובים. כאילו, פה יש מלא דברים. מיאו. לא. מה? לא! היה פה הרגע מיאו. ופספסנו אותו. נכון. אומייגאד. אנחנו מחכים פה למשהו טוב, זה לא טוב. לא סטקוריטוס זה טוב. אבל בסדר, אני אקנה אולי משהו יותר טוב. קרקר קורקור! לא סקרקליטוס. לא, זה גם לא כל כך טוב. בוא נראה יוצא מפה. זה כל כך טוב, אמור. אני קונה. לא, זה לא טוב. אמור. זה מביא רק 850,000. אז למה אמרת לי שהוא ממש טוב? לא סטקוריטס! כבר עבר. לא סטקוריטוס. לא, תחזור לפס. אני אקנה משהו יותר טוב. נקרי אותו. כן, תכף. יש לנו 5.97 ביליארד. למה שמים פה שימפנזיני בנניני? עוד לא הבנתי. זה יפה, אבל הוא לא כזה טוב. אמור, הוא כזה טוב. אל תברח. אל תברח כמו מיאו, אל תברח. לא. תהיה ילד טוב. תהיה ילד טוב, תעצור בצד. וואי, אבל רגע. תלחצי על אי. הוא נדיר. אין סיכוי שאנחנו מפספסים אותו, הוא ממש נדיר, זה 1% מהפינייתה. לא. לא. לכי אליו דבר. תראי אם הוא נעלם. לא! הוא היה נדיר. וואי. אם אתם מעריכים את זה שאנחנו מפספסים דברים, תשימו לייק וסאב. זה טוב. זה לא סיס, 17 מיליון. נו, אל תפספסי גם אותה טלסיס. סתום. וואי, זה טוב. זה לא טוב. זה מביא 500,000. וזה? זה טוב. רק לא לפספס את זה. מה? לא קנית את זה. למה לא קנית את זה?
אוקיי, תקשיבו. תראי, מי יצא מיאוול? יצא מיאוול. אין לך כסף. יצא מיאוול. תקחי כסף כבר. מאיפה? מהחיות שהקשבת. תקחי את המיאוול. קחי כבר אותו. לא, איפה הוא? הלך המיאוול. טוב. לא! סורי חברים, אני לא יודעת לפתוח דברים, בואו איתי לפתוח את הקופסאות. אם עכשיו יוצא סטרוברי אלפנס ואת זה. אם יוצא לסטרוברי אלפנס, לא יודע מה? אני קונה אותו. אמור, תתרכזי עם השלט הזה. וואי, רגע. לא, נו, רם. רק אין לך כסף! אני רצה. יש לך למעלה גם פה טרנספורט. קודם כל תקחי מזה. שלא יבוא. אין לך כסף! לא, אל תעבדי אותו, אל תעבדי. נראה לי אני מאבדת. לא.